שלום לכולם וברוכים הבאים אל מערכת הדילבוק 360 מבית היוצר של הברוקר GFT. מדריך זה יעסוק בהיכרות בסיסית עם המערכת. אנחנו נראה בעצם איך לפתח את המערכת וקצת להכיר את הסרגלים הבסיסיים שבה. אז ובכן, בפעם הראשונה שנפעיל את המערכת ייפתח לנו החלון הבא. נא לשים לב שאנחנו תחת לשונית שנקראת Trader View. בלשונית Trader View בעצם אנחנו נקבל את דף הבית שלנו. כאן למעשה יופיע לוח הציטוטים. את לוח הציטוטים נוכל בעצם לערוך, נוכל להוסיף מוצרים, נוכל לגרוע ממנו מוצרים, וכמובן ללחוץ על כל ציטוט שמעניין אותנו. מתחתיו נמצא חלון הפוזיציות פתוחות. בחלון זה יופיעו כל העסקאות בהם אני נמצא כרגע. אוקיי? במידה ונכנסתי לעסקה, היא מיד תופיע לי בחלון פוזיציות פתוחות. הוראות פעילות. הוראות פעילות למעשה זהו החלון בו יופיעו כל ההוראות שעדיין לא נכנסו לתוקף. הוראות עתידיות, סטופים, לימיטים וכן הלאה. מצד ימין אנחנו נוכל לראות שלושה גרפים. גרף אחד של 5 דקות, גרף אחד של שעה וגרף אחד בטווח היומי. כאשר אני אבחר בכל ציטוט אחר, למשל בוא נבחר ב-UK 100, כוונה למדד הפוצי האנגלי, אנחנו נקבל את המדד לפי גרף של 5 דקות, גרף שעה וגרף יומי. למעשה, החלון ה-Trader View נותן לי לראות איזושהי פרספקטיבה, איזושהי מגמה כללית על המוצר שאני בוחן. כעת נוכל לראות שבעצם מלבד ה-Trader View קיימים בעצם במערכת בברירת המחדל שלה עוד מספר רב של לשוניות. כל לשונית כזו למעשה מייצגת איזשהו מומנטום, איזשהו אינדיקטור לגבי השוק. על מנת ליצור לשונית או בשמה המקורי כאן סביבת עבודה שמתאימה לי, מה שנעשה הוא קליק ימני על אחת מהלשוניות, ולא משנה איזה לשונית זאת תהיה, ונלחץ על אוסף סביבת עבודה. לחצתי על אוסף סביבת עבודה, וכאן למעשה ניתן שם רלוונטי לסביבת העבודה שלי. לדוגמה, מדדי ארצות הברית. נלחץ על אישור, וכעת מופיע לי לשונית שנקראת מדדי ארצות הברית. לחיצה על הלשונית הזו, ויפתח לנו משטח עבודה חלק. מכה שמניע על משטח העבודה, ונוכל בעצם לבחור כאן בכל האפשרויות שקיימות. כמובן שנוכל לבחור בלוח ציטוטים, או לחילופין לבחור בתרשים. בוא נבחר בתרשים ונפתח את אחד הגרפים. בתרשים נוכל לבחור באיזה מוצר שנרצה, ומכיוון שאני תחת לשונית שנקראת מדדי ארצות הברית, נבחר במדד אמריקאי. למשל, נלך לאמריקאז ונבחר במדד ה-US 500, מדד ה-S&P. יצרנו כמובן סביבת עבודה שנקראת מדדי ארצות הברית. כרגע פתחתי רק גרף אחד. כמובן שאנחנו יכולים להוסיף ולפתוח כמה גרפים שאני רוצה בתוך הלשונית שנקראת מדדי ארצות הברית. קצת על הלשוניות פה מלמעלה. מלמעלה כמובן יש לי כאן את האפשרות ללחוץ על קובץ ולראות את כל הפריסות שאני יכול לעשות. הפריסה הכוונה בעצם לאופן התצוגה הגרפית. קביעת תצורה ופרמטרים, לבחור ולשנות כל מיני אפשרויות בתוך המערכת. כאשר נעבור ללשונית שנקראת תצוגה, נוכל בעצם לראות פה את כל האופציות שאנחנו יכולים להיבחר, ממחשבונים, מחשבון פיפסים ומחשבון ביטחונות, סרגלי כלים, חדשות וכן הלאה. עסקאות, נוכל לבצע מכאן עסקה חדשה, או לחילופין לסגור הוראות פעילות ופוזיציות. כמובן שאת כל הדברים האלה ניתן לעשות דרך הגרף, אך זה קיים גם כאן. דוחות, כל הדוחות שבעצם נרצה לקבל על המערכת המסחר שלנו. חלון, בחלון נוכל לראות בעצם את אופן התצוגה. אם נרצה לקבל את כל הגרפים שנמצאים בסביבת העבודה בצורה אופקית, אנכית, אם יש לנו מספר סביבות עבודה, אז איך ניתן לדפדף ביניהם,
וכן הלאה. אז עד כאן בעצם ההיכרות הראשונית עם מערכת הדילבוק. אנא ראו סרטונים נוספים לפירוט יותר מעמיק בכל נושא. אני מאחל לכם מסחר נעים, להתראות.